בשקט בשקט, מתחת לאף של כולנו, מתרחשת התעללות זוועתית. זה קורה גם בעיר שלכם, בכלביות העירוניות, בפרטיות. כלבים שחיים בתוך זוהמה, בבדידות איומה. כלבים חולים, שאינם מקבלים טיפול רפואי. כלבים שגוססים כסיסה איטית וכואבת, עד שמתים או מורדמים. כלבים שמגיעים בריאים ומצבם הרפואי מדרדר במהירות. כלבים בריאים שאיש לא בא לדרוש אותם והם מומתים. כלבות שממליטות בהסגרים עירוניים והגורים מתים. 100,000 כלבים מוצאים כך את מותם מדי שנה בכלביות העירוניות. התמונות הקשות שאנו רואים כשאנו מגיעים לרוב הכלביות ממחישות כי גם התנאים הבסיסיים ביותר שצריך לספק לכלבים אינם מתקיימים. משרד החקלאות הוא זה אשר אמון על אכיפת חוק צער בעלי חיים, אך אינו עושה דבר. הוא מאפשר לכלביות להתנהל בצורה כה נפשעת, לזלזל בחוק ובכלבים. משרד החקלאות מאפשר מצב שבו כלבים חולים אינם מקבלים טיפול רפואי. משרד החקלאות מאשר עסקת כוח אדם לא מיומן. הוא מאשר את ההזנחה, זוהמה והמתה, המסיבית והבלתי נתפסת של 100,000 כלבים מדי שנה. משרד החקלאות אמור להגן על הכלבים ולא על המתה שלהם. עמותת תנו לחיות לחיות יוצאת בימים אלו בקמפיין נוכח הזוועות, ואתם יכולים לעזור לנו. היכנסו לדף הרשמי של תנו לחיות לחיות בפייסבוק, לחצו על הקישור שמאפשר לכם לשלוח מכתב אוטומטי לשר החקלאות, הפיצו את הנושא בקרב החברים שלכם ותנו לחיות לחיות. תודה.